אלקטרוניקס התחילה בתחילות שנות ה-70 בעקבות קחי מלחמת יום כיפור, שטנקים ונגמשים של צה"ל נפגעו בטילים של האויב, ובעצם חיילים נשרפו בתוך הטנק או הנגמש. וכלקח מהמלחמה, בעצם החברה באה ופיתחה מערכת כיבוי לכלים צבאיים, שבעצם יודעת לזהות את האש וכמובן לכבות את האש במהירות שיא. אמרסון הגיע לפה ב-2015 ובעצם רכשה את החברה. היא מובילה עולמית בתחום של ייצור ומכירה של מוצרי גז ולהבה, ובעצם חיפשה מוצרים משלמים לחבילת המוצרים הקיימת. עיקר הפעילות של החברה היא ייצור, אז רואה שלנו מגיעים כמעט לכל מקום, בעיקר ארצות הברית, אירופה, המזרח הרחוק. אלקטרוניקס מייצרת בשלושה קווים עיקריים, קו מוצרי הגלאי להבה, קו מוצרי הגז וכמובן מערכות רקם. אלקטרוניקס הייתה חלוצה בתחום הפטנטים של גילוי אש אופטי. הטכנולוגיה הזאת שהתחילה מהעולם הצבאי ליוותה את אלקטרוניקס גם לעולם האזרחי. מה שמיוחד בספקטרוניקס, קודם כל הטכנולוגיה שיש לנו. טכנולוגיה מאוד מתקדמת לזיהוי מהיר של אש או גז, גם כיבוי מהיר בכלי רכב צבאיים. זה כמובן סביבת העבודה שלנו, החומר האנושי שיש פה, היכולת שלנו להגיע לשווקים בכל העולם באמצעות חברת האם, והיכולת שלנו לספק כמוצרים איכותיים וטובים בתחום עולם הבטיחות ללקוחות הקצה. אנחנו מייצרים פה בישראל ומספקים המון מקומות עבודה לעובדים במיוחד באזור הזה. אווירה מאוד משפחתית, אווירה מאוד ביתית, מאוד מאוד כיף לעבוד פה. האתגרים שלנו הם אותם אתגרים שכל החברות בעולם התמודדות איתם, אתגרים כלכליים, בטח בשווקים כמו שוק הנפט והגז, אבל בסופו של דבר האסטרטגיה שלנו היא לנסות לחדור גם לשווקים אחרים ולפזר את הסיכונים בעוד שווקים. אנחנו בעצם מנסים לייצר את העתיד עבור הלקוחות שלנו עם טכנולוגיה חדשה. יש לנו כמה טכנולוגיות מאוד מאוד מתקדמות בקנה שהולכות לשנות את השוק בעתיד. והחדשנות הגדולה היא בלקחת טכנולוגיות מאוד מאוד מתקדמות וליישם אותן בצורה יעילה זולה, שתהיה יעילה מאוד וטובה מאוד ללקוח. אחת הגאוות הכי גדולות שלנו פה זה שאנחנו נמצאים פה באזור עוטף עזה, ממש על הגבול. מייצרים מפה, מהמקום הקטן הזה, מערכות שעוזרות גם לחיילי צה"ל וגם לחיילים בצבאות אחרים לשרוד ולשמור על החיים שלהם.